יש לי איזה מורה אחד בבית ספר שאשתו עושה לה את המוות. כל פעם אומרת לו, למה אתה לא לוקח אותי להציג אותי? למה אתה לא לוקח אותי להראות אותי? למה אתה לא לוקח לי שיהיה לי את המקום שלי? אומר לה, אבל למה? מה, אתה מתבייש בי? אתה מסתיר מעיני? אומר, לא, למה? אישה כזו שמחפשת כבוד, זה אישה שהורסת לבעלה את הכבד. היא הופכת להיות כבדה עליו. היא עושה כבד לעצמה. תתרחקי מהכבוד. עצם זה שהוא יוצא ללמד ותלמידים אוהבים אותו, זה הכבוד הכי גדול שלך. אתם יודעים כמה חשוב שגבר מחר מביא אישה, מביא אישה עם... שהיא צנועה, שהיא מנווה, שאין לה את המידה המגונה הזאת של גאווה. אני מכיר נשים שהרסו לבעלים את החיים. למה אתה לא לוקח אותי? למה אתה לא מראה אותי? למה אתה לא מייצג אותי? למה אתה, למה אתה, למה אתה, למה, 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 אני שונאת אותך? למה? איפה המידה של הענווה? איפה המידה של הפשטות? איפה המידה של בסתר? איפה המידה של לא להיות בגלוי? איפה המידה של להתרחק מהכבוד? זה הורס בתים. אתם לא יודעים כמה זה הורס. מקודם הרב לסרי, המתוק, דיבר פה על זוגיות. ואתם יודעים, אחד הדברים שאני שומע בזוגיות תמיד זה שאישה באה מתלוננת, אני לא מרגישה שהוא נותן לי את הכבוד המגיע לי. הוא אומר לי, הרב, אני מכבד אותה. אני עושה לה כבוד. נשבע לך, אני עושה לה כבוד, אני משבח אותה תמיד. לא, לא, הוא לא משבח אותי מספיק. הרב, אני תמיד אומר לה, תודה רבה. לא, לא, הוא לא אומר את זה כמו שאני רוצה. הוא אומר לי, הרב, היא מגילה אותי. אני לגעת בה, לא יכול. היא דוחה אותי. היא לא מפסיקה לדרוש, לבקש, לחפש כבוד. אני הייתי אצל משפחת שמיה, היקרה והאהובה, אח של יוסי דוד. יש לו אישה, אני לא יודע אם קיימות עוד נשים כאלה בעולם הזה. אני נכנסתי לבית, קורסונים חמים, רוגלחים חמים, מאפים, תה עם דבש, ירוק, שחור, צהוב, לבן, מה שאתה רוצה. הכל נקי, הכל מסודר, הכל בקדושה ובטהרה. אני ראיתי את כולם, אבל לא ראיתי את האישה. אמרו לי, אתה לא יודע איזה אישה צדקת, זו אישה של רבי דוד. הרב חייב לקבל לנו ברכה, היא ירדה למטה, היא אמרה לי שהקדוש ברוך הוא יצליח אתכם. הסתכלה על הרצפה, חזרה לחדר. אתם יודעים איזה מעלה גדולה זה אישה שמתחבט? אישה שלא רוצה כבוד? אישה שלא מחפשת להיראות? אישה שלא מחפשת להתבלט? זה אישה שיש לה שמחה בחיים. זה אישה מסופקת.